רבותיי, לדעת, שבת זה לא עסק שמשחקים איתו. אני ארוויח יותר, אמרו לי שאם אני לא אעבוד יום שבת, אז אני... מה אתה מבלבל לי את המוח? תדע לך ששבת קודש זה התווית של היהודי שלך. חפץ חיים שואל, תגיד לי, כמו שאלנו בהתחלה, מה זה שונה יהודי שאוכל חזיר שאינו לא יין נסע שחטאתו לא נבלה? למה זה כן? אומר החפץ חיים, דע לך שהשבת קודש זה השלט של היהודי. אומר החפץ חיים, משל למה הדבר דומים, אתה תבוא עכשיו בעיר שלך, ויש לך שם איזה חנות שפתוחה שנים, 30 שנה מקולת. מקולת יוני. בסדר? כולם יודעים, מקולת יוני. איפה ברחוב, אני יודע מה, ביאליק 11. אז מרוב שאנשים רגילים למקום, אומרים, ניפגש ליד המקולת של יוני. לא אומרים אפילו כתובת, יודעים שזה האזור. איי, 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 אם יום אחד אתה בא למקולת של יוני, ויוני לא פתח את המקולת, מה אתה אומר? בוא נראה, איך זה יכול להיות? 8, 9, בן אדם תמיד בא ב-6 בבוקר. כנראה חולה. ביום השני הוא לא בא, יוני חולה. ביום השלישי, יוני חולה. ביום השביעי, יוני יושב שבעה. ביום העשירי, יוני טס לחול. ביום העשרים, כנראה הוא מאושפז. גם 30, 40, ו-50 יום אתה עדיין תגיד, יוני יחזור. אומר חפץ חיים, אתה יודע מתי אתה תהיה בטוח שלא יוני לא יחזור יותר? שאתה תראה שמגיע מסעית עם מנוף, ועולה שם איזה פועל ועושה... עובד עם המברגה, מוריד את השלט ושם שלט חדש. יוני לא יחזור יותר. אומר החפץ חיים, דע לך, השלט של היהודי זה שבת קודש. כל עוד השלט שבת עליך, יש לך שם יהודי. הורדת את השלט של השבת, הוא לא פה. הילד איננו. שבת קודש. רבותיי, שבת קודש. תדעו לכם, רבותיי, השבת צועקת את הצעקה שלה אצל הקדוש ברוך הוא, בין לטוב, בין להפך, בר מינן.